היינו צריכים להגיד לה תודה ושלום. אתה יודע, בתרבות ערב הם מאוד רגישים לנימוסים. אנחנו לא יכולים לפגוע בהם ככה. זה לא ג'ונגל פה. מה אמרת עכשיו? שהיינו צריכים להגיד תודה. לא, לא זה. אחרי זה. תודה ושלום? לא. אתה רוצה לדעת מה ריגש אותי, קס? הפעם הראשונה שראיתי אותך במסיבת כיתה בתיכון, הוצאת מטפחות צבעוניות מכובע עם דפנות כפולות, הטריק הכי פשוט שיש. אני ישר הכרתי אותו. כולם הכירו אותו. אבל אתה הופעת כאילו זה הקסם הכי מטורף שיש בעולם. הניצוץ שהיה לך בעיניים, האהבה הזאת לקהל. הסתכלת על כולם ואמרת, דבר כזה עוד לא היה. התרגשתי רק מלהסתכל עליך. ומאז ידעתי שאני אעשה הכל כדי להיות לצדך. התאהבתי בך. מה? וכל הזמן הזה לא אמרת? אמרתי, על אהבה מדברים, אהבה מראים. אז למה לא הראית? בטח שהראיתי. אתה לא הסתכלת. כאז מרוב קסמים אתה כבר לא מתרגש. זה לא הקסם שעושה את הקוסם, זה הקוסם שעושה את הקסם. כן, כולנו מפחדים לפעמים, וויליאם. העולם לפעמים מקום קצת מפחיד. אנשים עושים לפעמים דברים איומים, אבל אתה חייב להקשיב לי עכשיו, וויליאם. רוב הזמן העולם הוא די בסדר. אתה חייב להכניס את זה לראש ולהפסיק להתבכיין. מתבכיין? את חושבת שאני מתבכיין? רוב האנשים הם די בסדר. לא, הם לא! הם מצחיקים, הם מספרים בדיחות, הם מדברים שטויות, הם די בסדר. היית כבר צריכה להיות בקולג', לא? תקשיב, 99% מהצעירים בבית הספר הזה הם אנשים טובים. 99% מהצעירים בבינה הזאת, וויליאם, ואף אחד לא מדבר על זה. 99% מהצעירים בבינה הזאת יעשו דרך מצוינת בדבר הזה שנקרא חיים. הם יצטרכו לחיות, להתבגר, למצוא עבודה, להתחתן, לחיות חיים נוחים, סבירים, שמחים. זה לא כל כך נורא. נכון, וויליאם? למה אתה חושב שאתה כל כך שונה? למה אתה חושב שאתה כל כך מיוחד? כשהייתי בת 10... בת כמה? תקשיבי, אני מנסה להגיד לך משהו. כשהייתי בת 10 היו לי כאבי ראש. מה את מדברת? כאבים חזקים, אני לא הצלחתי לישון במשך שבוע. למה את מספרת לי את זה? סיפרתי לאמא שלי. ואז סיפרתי לה. אני חושב שאני מתפתח על הקופסה. הוא אמר לי לשתות את האספירין ומים ולצאת החוצה לשאוף אוויר והכאבים עברו. אני לא מדבר על כאבי ראש, זה יותר מכאב ראש.